מורי ורבותיי, היום הנושא שלנו יהיה ענייני כשרות. כמה שאלות. יש את המנהג של הכפרות. הרבה אנשים מקפידים לדברי רבנו הארי לשחוט תרנגול או תרנגולת לנקבה, והם לא רוצים לתת את זה לעניים כדי לא לביישן, וטוב הם עושים. רוצים לשלם פדיון העוף, כמה עולה עוף לשלם לעניים, ובעוף שהם עשו כפרות להשתמש. איך אנחנו מולכים את העופות? בראש ובראשונה שחטנו, לאחר השחיטה יש לנו את המריטה, מורטים את הנוצות, לאחר מכן שהורדנו גם את הראש, פותחים את הבטן של העוף, מוציאים את כל האיברים הפנימיים, את הכבד והמעיים והלב והכל, הטחול, הכל, מוציאים את הכל, משרים את העוף חצי שעה בתור גיגית מים. למה? כי עוד מעט אנחנו נמלח את זה כדי שהמלח יתפס עליו, יהיה נקי, וגם המלח יתפס לרקח את הבשר. לאחר מכן לוקחים כמין רשת ושמים את העוף על גביו. למה רשת? כדי שיהיה מקום לדם לזוב, ומולכים את העוף במלח גס, מה שנקרא היום מלח בישול. כמה מלח? עד שלא יישאר מקום בלי מלח. פשוט למלות אותו מלמעלה, מלמטה ומבפנים, מכל הצדדים כמו שצריך. מולכים אותו במשך שעה, נותנים לדם לנטוף. לאחר מכן, צריך לעשות לו ג' הדחות, אבל לא משנה, שוטפים את זה, אין לנו פה עכשיו לשים בגיגית ובעוד גיגית, שוטפים את זה במים, עם זרם מים בצורה טובה, כמו שצריך, ואז אפשר להשתמש. זה הסדר של הכפרות. מי ששואל אותנו, עדיף, ועכשיו אנחנו לא, אני לא מדבר על אחד כמו הרב אוהב ציון, שהוא כבר בקבלה, אני מדבר על אנשים פשוטים כמוני, עדיף לקחת מעות, חי שקלים, לכל ילד, לכל ילדה, לאישה, אפילו שהאישה שווה יותר, לקחת, ועל הראש של כל אחד לומר, זה חליפתך, תמורתך, כפרתך, זה ילך לצדקה 3 פעמים, ויש כאלה, לא יודע, אצל החילונים, רוצים שנעשה להם כפרות, אם הילד לא נמצא, מביאים בגד של הילד. מאיפה הביאו את הדבר הזה? בשביל מה להביא בגד שלו? מאיפה זה לקוח? אני לא יודע. אצל הקורדי, אבל מאיפה זה נלקח? בכל אופן, עושים להם את הכפרות. לא צריך את הילד פיזית. אתה יכול לומר את השם שלו, לסובב באוויר, לומר את השם שלו. קודם כל אתה תעשה לעצמך. קודם כל זה שעושה את הכפרות שהוא יעשה. ועדיף כסף. ולמי לתת את הכסף? למשפחה שהיא נזקקת. אבל אם יש לך משפחה שהוא גם בן תורה וגם נזקק, זה גם החזקה תורה וגם חסד, זה מצוין. אבל יש התרמות ברדיו שעושים לכל מיני ארגונים, ויכול להיות לכל מיני, רבותיי, חבל על הכסף. הכסף ברדיו הרבה פעמים הולך לחצי, אם לא 50%, אני אומר לכם, לא מגזים, הולך לרדיו. לרדיו. ברור, לא, נגיד את האמת, למה ככה? יש כאלה מתרימים, אני חלילה לא מדבר על שום ארגון. טוב, אני לא רוצה לדבר. אני מכיר מקרוב. אני לא אגיד לכם בהקשר למה שלא תבינו. הם עושים התרמה, ואתה בטוח שאתה בזכותך. ברבנות אצלנו הם קיבלו את כל התקציב. את כל התקציב. אז מה אחר כך אתה הולך ובא לאנשים? רבותיי, תעזבו. לך למשפחה. לא נעים לך לדפוק אצל משפחה, להביא לו 100 שקל? תקנה, יש תלושי מזון. גם אני, גם אדם נזקק, כשמקבל תלוש של 100 שקלים, הוא שמח. לא כמו 100 שקל באמיתי, התלוש של 100 זה אחרת. ולכן תקנה תלושים, תביא, תחלק. זה כל הרעיון, כי תשובה, תפילה וצדקה מעבירים, זה הצדקה, אף אחד לא יודע מה נגזר, בעזרת השם רק דברים טובים נגזר,
אז לכן כדי לפדות את זה, להרבות כמה שיותר בצדקה בימים הללו. מאיזה תאריך מהיום? הגמרא אומרת השכר של התענית, מהו? צדקה. לך היום תעשה, היום תיתן, אל תחכה למחר. אף אחד לא הבטיח לנו מחר. היום, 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 משהו יותר מהר. נשאלנו לגבי שניים שאוכלים סביב אותו שולחן. בעלה אוכל בשרי והיא רוצה במוצאי הצום לאכול חלבי, פיצה. והוא רוצה בשרי. האם מותר להם לשבת סביב אותו שולחן? אומר מרן השולחן ערוך, אם יש הפסק, עקר בינו לבינה, משהו שיזכיר להם שהוא אוכל חלבי והיא אוכלת, או לא, הוא אוכל בשרי והיא אוכלת חלבי, זה מותר. או אם שני אנשים לא מכירים זה את זה, אתה יושב עכשיו במקום מרכזי, בסוג של איזה, לא יודע איפה, וזה אוכל פיצה ולידך בא מישהו ואוכל בשרי, זה מותר אם לא מכירים זה את זה. שאל אותי אברך, האם מותר לו, יש ילד קטן, להושיב אותו ליד השולחן, הילד יש לו בקבוק מטרנה חלבי, ואבא אוכל בשרי, השתבח שמו. חברים, ברור שמותר. ולמה? כי כל החשש, שמה באמצע שאני אוכל את הבשרי, אני אגיד לו, בוא נטעם. לא ראיתי אדם שפוי שיגיד לילד שלו, תן לי לטעום מהבקבוק מטרנה. זה אחד לא שפוי. ואם הוא מבקש, זה אחד שפטור, פטור. טוב, אדם שאוכל בשרי, אסור שיהיה מונח על השולחן דברי חלב. עכשיו, מוצאי הצום, הרבה פעמים האישה כבר מתחילה להכין הכנות לשבת, על השולחן נמצא מאכל כזה או אחר, בשרי. והוא רוצה לאכול מוצאי הצום דבר חלבי, קשה לו לאכול בשרי. אסור לך לאכול את הבשרי אם מונח על השולחן דברי חלב. למה? כמו שאמרנו, שמה הוא ישכח, סליחה, הוא יטעה ויבוא לאכול מהדבר הזה. דגים ובשר, אגם שאסור לאוכלן יחד, מותר לאכול דגים כאשר על השולחן נמצא בשר או להפך. אבל בבשר בחלב גזרו חכמים. אותו דבר חלב ודגים, אגם שאנחנו הספרדים מחמירים בחלב ודגים, אבל מותר לך לאכול חלבים, יש על השולחן דגים, אין בעיה. כל האיסור לאוכלן יחד. יש מסעדות חלביות בקשרות בדץ בית יוסף. מביאים לך שם בארוחת הבוקר מלא דברי חלב, ופתאום יש לך שם צנצנת אחת של דגי טונה. איך מותר? לא, אז כתוב שם, מה לאוכלי? לא קשור לקטניות, זה לאוכלי דגים עם חלב. זה אשכנזים. אבל אני ספרדי, אז מה? מותר לך לאכול, רק אל תאכל יחד. אנשים שואלים על כרוב לא גוש קטיף, האם מותר לאכול כרוב שהוא לא גוש קטיף, שהוא לא מפוקח מחרקים? רבותיי, הכרוב זה הירק הכי פחות נגוע, הכי פחות נגוע מכל העלים. אתה יכול לקנות כרוב רגיל, מי שלא רוצה וקשה לו, עדיף שיקנה את המפוקח מחרקים. אבל אדם שלא מצא, או עכשיו בחלוקה, התקשר אליי על הבוקר, אברך שהם קיבלו כולל בנתיבות, הם קיבלו כרוב לא מפוקח, ושאלתם, האם מותר להשתמש בזה או לא? התשובה היא להסיר את העלים החיצוניים, כאשר מגיעים כבר לעלים, מי שמבין אותי, המבריקים יותר, כן? לחצות את הכרוב לארבעה חלקים, אם אפשר, הרב ויה אומר, עוד לילה לשים אותו לילה שלם בהקפה, אפילו סגור, לילה שלם. לאחר מכן, אתה קוצץ את הכרוב, פשוט קוצץ אותו, ומשרה אותו במים עם סבון, והיא מסננת, שוטפת זה עוד הפעם ועוד הפעם בצורה טובה, אפשר להשתמש. עדיף את הכרוב הלבן. כרוב הסגול קשה לראות. למה חומץ? חומץ, דיברנו על זה לא פעם ולא פעמיים. חומץ לא עושה שום דבר. חומץ אולי הורג את התולעת, אבל חומץ לא מחליק את החרק מהעלה. מה שיחליק אותו זה סבון.
סטרילי. אישה אחת התקשרה שבוע שעבר, היא אומרת שאין לה סבון, יש לה שמפו. שמפו של המקלחת. אמרתי, תשים לי שמפו. כל אותו רעיון ואותו דבר, ולכן אין בעיה בדבר הזה. לוף. הלוף, הלוף, הגזע שלו, הלבן, בדרך כלל הוא נקי. אבל השתבח שמו שרם ישראל רוצים לעשות כסף, אז עושים לוף נקי מחרקים. אבל אתה לא אוכל את העלים של הלוף. אני אמרתי לאנשים, תקח את הלוף, תחצה את הקצוות, תוריד את הקצוות שלו, תשאיר רק אותו הלבן, תחתוך אותו לאורך, לגלדים גלדים, תפתח אותו, תשטוף עלי עלי, נקרא לזה, לא עלי, זה את הגלדים שלו, תשטוף אחד אחד, ואפשר להשתמש בשופי, בפרט מי שתוכן את זה עוד יותר טוב. הבעיה בקרוב, אני אסביר, לא, להוריד את הקצוות, בלי עלים, בלי עלים בכלל. או, שאלו, אם זה ממשפחת הבצלים אלוף, לכאורה זה היה כל הלילה בחנות, וכלוף כבר, וממש ללא קצוות, יש כאלה מכרו את זה ככה, האם זה בעיה של לינת לילה? בצל אסור לינת לילה. התשובה, אני הקטן, הקלתי בזה בגלל הרב אלישיב זצל. הרב אלישיב אומר שבבצל ירוק אין איסור לינת לילה. למה? כי מה שחזל גזרו זה על הבצל היבש הרגיל. בצל ירוק לא עליו דיברו, אותו דבר אלוף, לא עליו דיברו ואין בעיה של לינת לילה. כן, שאלת את זה כמדומני, גם כש... זה. השאלה איפה הראש שלו? הראש הוא מלמטה? או הראש שאתה קורא לו לעלים למעלה? בוא, אף אחד לא אוכל בצל כמו שהוא, כמו שאוכלים תפוח. אז ממילא אתה חוצה אותו, אז השאלה היא לא מעשית. אני פעם שאלתי את הרב עובדיה, עליו השלום, זכותו תגן עלינו. אמרתי לו, כבוד הרב, אתם מכירים את זה, כשאנשים רואים רב, חייבים לשאול אותו שאלה. חושבים שזה השבת עבדה. חייבים, רואים את הרב, מה, לא נשאל אותו? בקיצור, אמרתי לו, כבוד הרב, אדם שאוכל בצל, מה יברך על הבצל? מרן השולחן ערוך כותב, תומה וקרתה, כשהם חיים, שהכל. כשהם מבושלים, אדמה. אמרתי לו, כבוד הרב, בצל, אני עכשיו אוכל חתיכת בצל, מה אני מברך? אמר לי, מי אוכל בצל חי? בסלט אוכלים אותו, אבל אם אתה חותך אותו לבד, אני לא ראיתי אמא ששולחת לילד לתלמוד תורה, לחדר, לבית ספר, בקריך גם כן בצל, כמו ששולחים תפוח. למה את לא שולחת בצל? לא על האש. על האש זה מבושל, זה ברכתו אדמה. לכן הפשטות שזה ברכת שהכל, אלא אם כן אתה אוכל את זה בתוך סלט, זה אדמה. הרב מרדכי אליהו זצ"ל רצה לחלק בסוגי הבצלים. הוא טען שהבצל הסגול יותר, יש לו מתיקות מסוימת, יותר אוכלים אותו. נכון? היי, אתה אוהב בצל? השם ישמור אותך. בכל אופן, רבותיי, בואו נעזוב את זה. לגבי הקרוב, ממש אני כבר מסיים. לגבי הקרוב, הבעיה שיש נשים שרוצות לעשות ממולאים, ואם היא תיקח את הכרוב ותקצוץ אותו, היא לא יכולה לעשות ממולאים. אחת כזאת, שתקפיא את הכרוב לילה, ואז תחצה אותו, תשאיר לה את מה שאפשר, ותשרה את זה במים עם סבון, תשטוף את זה בצורה טובה, גם ללא קציצה, ללא לקצוץ אותו, גם כן אפשר. יהודי שואל, היום מתקשר מחדרה, הוא אומר, חנות דגים, ללא כשרות. ההורים שלו קנו לו, אבל אין תעודת כשרות לחנות. האם אפשר לאכול את הדגים? זה היה דג סלמון. אתה רואה שזה דג סלמון? כן. אתה רואה סנפיר וקסקסת? כן. אין לי בעיה. מה עם טפילים? תשטוף אותו בצורה טובה, את הראש, את הבפנים, אפשר להשתמש. אבל אם אותו חנות דגים מוכר גם דגים לא כשרים, יש לי בעיה של מה? שאולי באותו סכין זה שומן של הדג, שהוא איתו הוא פותח את הבטן, זה שומני. עם אותו סכין, הוא פותח גם סכין את הסלמון שאמרנו, דגים טהורים, ולכן זה אני לא ממליץ.
איך? זה קר, אבל יש שומן על הסכין, יש שומן. תבדוק מה שאני אומר, יש שומן על זה. אני אומר, אבל לא משנה, ברוב החנויות יש, לצערי הרב, הייתי פעם, הייתי באשקלון, וראיתי חנות שמוכרים גם דגים לא קשרים ברסמי, לא משנה, אבל יש הרבה מהרוסים שהם לא דתיים, ואפילו הייתי אומר גויים, העלו אותם ארצה בחוק השבות, הרבה מהם גויים. ברסמי יש להם באשקלון בשר לבן למחירה, רק נכנסתי, הוא אומר לי, לא, לא, במבטא רוסי, הוא אומר לי, זה לא אתה. אמרתי לו, זה לא אני, אבל זה אתה, מה איתך? אבל בכל אופן, השם ירחם עלינו. רבותיי, אנשים שאלו עוגיות שוקולד, לא, הם חזרו בתשובה בראש השנה. עוגיות שוקולד. אותה חברה יש כשר, אבל זה ללא כשרות. האם אפשר לאכול? רבותיי, חד משמעית, לא. למה לא? הרבה פעמים, אני לא מדבר על אוסם, במבה יש להם וביסלי שהם משווקים לפלסטינים עם מחשמם שם בגדה, בחוץ, מעבר לקו הירוק, הם משווקים להם את זה וזה אוסם ואין על זה כשרות, כי שם זה משווק למקום שלא רוצים כשרות. אבל אני מדבר עכשיו על שוקולדים מחוץ לארץ, יש אותו שוקולד בכשר וזה לא כשר, אני לא לוקח את הלא כשר. למה? כי יכול להיות שהפס ייצור, מה שקשר, פשוט הכשירו את המפעל, הכשירו את המכונות, ועשו פס ייצור קשר. עכשיו, מה שיש לך לא קשר, איך אתה יודע, מי הקפיד, מי השגיח? אין משגיח בזמן הייצור, בשום אופן לא. מה כבודו שוב? תפוזינה של חברת תפוזינה, אין בעיה. אני יודע, אין בעיה. איזה ארטיקים שטראוס. רק שם יש לי בעיה של הפקת חלב נוכרית, תבדוק את זה. יהודי שואל לבבות, הוא רוצה לצלות לבבות, אבל איפה הוא רוצה לצלות? בתנור, כמו שמותר לצלות לדעת הרב עובדיה, עליו השלום, מותר לצלות כבד בתנור. דיברנו על זה פעם, רק לא לסגור את דלת התנות, להשאיר קצת פתוח. הוא רוצה לצלות לבבות, הוא פותח את הלב, אמרנו שפותחים אותו כמו ספר, שוטפים שם את הגושי דם, ומותר לצלות, הוא רוצה לצלות את זה בתנור, הלכתית מותר. אני לא אוהב, גם לא כבד וגם לא את הלבבות בתנור. למה? הרבה פעמים לא עושים את זה כמו שצריך, הרבה פעמים נשאר דם, הרבה פעמים מטפטף דם, על מה? על התבנית אפייה וזה אוסר אותו. עדיף אש ממש, כמו דברי הגמרא, נורה מי שבשאי, והאש שואבת את הדם, וזהו זה. אבקת חלב נוכרי, הרב עובדיה יקל בשוט יחווה דעת לתינוקות ולחולים. דיברנו על זה לא פעם, תינוקות שצריכים איזומיל, כל סוגים של מטרנה, תחליפי חלב, ויש שם אבקת חלב נוכרי, מותר. אנשים מבוגרים שמביאים להם בבתי חולים, אנשור, יש שם אבקת חלב נוכרי, מותר. דת, אני שמעתי שהראשון לציון הרב יצחק יותר מקל בזה, בכלל באבקת חלב נוכרי. אבל אני חושב, אנחנו מדברים כבר בעשרת ימי תשובה, אדם שהוא מחמיר והוא אדם שרוצה להיות בן תורה אמיתי, אני לא רציתי להגיד את המשפט אדם שמקפיד על כשרויות, כי התקשרה איזה גברת מאפול, היא אומרת לי, מי זה נקרא בן תורה? רגע, אמרתי אדם בן תורה שיחמיר, מי בן תורה, מי לא בן תורה, היא רוצה גם להחמיר. אתה מקטלג אותה כבן תורה, כבת תורה, איך? אדם שרוצה להקפיד בכשרויות, עדיף להחמיר עם אבקת חלב נוכרי. ולמה? אנחנו נמצאים בארץ ישראל, שפע גדול של מוצרים, מהדרין מן המהדרין, בכל הסופרים, בכל אז למה? למה? אדם שנמצא עכשיו באיזה חור, בסדר, ואין לו, אז אין מה לעשות, אולי, אבל פה למה להתיר את זה ולכן להחמיר? או, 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 ברוך השם, אתה לא הראשון ששואל את זה, הרבה קיבלו שי מהעבודה, קיבלו שי, שי. דרך אגב, היום גם במקומות העבודה זה, יש ועד העובדים. ועד העובדים, אם אתה בן תורה, אם אתה אדם שמקפיד בכשרויות, תיגש אליהם ותאמר להם שיעשו ליין,
של מקפידים על כשרות, בדץ, שוקולדים וליין, מי שרוצה אבקת חלב נוחי, וזה זכותך המלאה לדרוש את זה, כי אתה משלם לוועד העובדים כל חודש, וזה בוודאי לעובדי מדינה שידעו את זה. אבל בדרך כלל עובדי מדינה יש להם, איך נקרא לזה, לדתיים, לחרדים, סוג, זה הבדץ, ואלה שלא, זה האבקת חלב נוחי. גם אני קיבלתי, יש איזה עיתון במבשרת ציון, שאני כותב להם שם קצת, לא משנה, הביאו והכל אבקת חלב נוחי. האם אני צריך לזרוק את זה לפח? שם אני לא יכול לבקש מהם. האם אני יכול לזרוק לפח או לא? אומר הרב אלישיב, קודם כל, אדם שהוא מצא, קיבל משהו שזה לא מהודר בכשרות, והוא סובר שזה אסור, והאחרים אוכלים את זה, יכול לזרוק לפח, זה לא בל תשחית, אבל אבקת חלב נוחי, היות בהרבה פוסקים מקילים, וזאת הבעיה היחידה, אבקת חלב נוחי, אתה מכיר אדם שהוא לא מקפיד, אתה יכול לתת לו את זה, אין בעיה. אתה יכול לתת לו, אבל קיבלת בשר כשר, לא חלק, אני יכול לתת את זה לאדם חליל החילוני? לא, בשום אופן לא. מה, אני אזרוק את זה? כן, אין בזה בל תשחית. אשכנזים לא יאכלו. המקפידים לא יאכלו. והלא מקפידים לא ישאלו. כן, כן. על התפוזינה הערבי? אם זה של חברת תפוזינה, צריך לדעת ש... אז זה השאלה. אם זה של חברת תפוזינה, אין בעיה בדבר הזה, אבל יש היום, למה אני אומר לו? אני ראיתי מיצי תפוזים, אני נמצא גם באבו גוש, והוא מקבל מרמלה, מבוטוניה, הוא מקבל, זה נראה לך ממש אותו דבר, חיקוי, אבל זה זיוף. אני יכול לדעת מה שמו שם? אם זה של חברת תפוזינה, את זה הם לא יכולים לזייף ואפשר. אבל אני אומר שוב, צריך לפקוח עין ולראות. לא סתם לרוץ ולסמוך. דבר אחרון, תבלינים לשימוש בשרי וחלבי. אותם תבלינים מותר, אבל אמרנו לא לקחת את התבלינים ישירות מול העדים של הסירים, לשים על כף היד, להתבונן גם אם אין בו חרקים תוך כדי, וזה מצוין. דבר אחרון, האם כשעושים על האש יש עניין לעשות את הכבד בסוף, או אני יכול להתחיל עם הכבד? לדעת הספרדים, לא צריך לייחד כלי לכבד, האדם שנבלע הוא גם כן נפלט, ואין בעיה, אתה יכול להתחיל עם כבד ולעבור לשאר הדברים, אין בזה בעיה. לא. שלא ייגע אחד בשני, לעשות בשר ולעשות דגים, זה ליד זה, זה לצד זה, מותר במנגל פתוח לאוויר השמיים. הכבד שלא ייגע בשאר בשרים, כי הוא פולט דם. טוב, מוריי ורבותיי, אנחנו נמצאים בעשרת ימי תשובה. נקרא לזה אחרת, אנחנו נמצאים לאחר הכתיבה, שכתבו את כולנו לחיים טובים ולשלום. אני אולי סיפרתי את זה פעם, אני לא זוכר, לפני כשלוש שנים באחד הערבים בבית ישבתי ללמוד, זה היה בשעות הערב ואני שומע רעש, יש לובי בחוץ, רעש, צעקות, אני עוד לא מספיק להתעשת, השכנה דלת ממול פותחת את הדלת והתינוק בידיים שלה והיא צועקת, הוא לא נושם. תכף ומיד הזמנו את החובש ארנוף, וברוך השם היה הכל בסדר. נבוא ונשאל את עצמנו, האם אותה אישה, אותה שכנה, זה לא חוצפה לפתוח דלת של בית של מישהו אחר? ללא דפיקה, ללא צלצול, לא, אין בזה שום חוצפה. ולמה? פיקוח נפש. אף אחד גם לא יחשוב לכעוס, ולו לרגע אחד. מורי ורבותיי, אנחנו נמצאים בעשרת ימי תשובה בזמן, זה גדר של פיקוח נפש. הקדוש ברוך הוא ממתין לתשובה שלנו, שובו אליי ואשובה אליכם. הקדוש ברוך הוא אוהב בעלי תשובה,
לעתיד לבוא, למי הוא אומר שלום עליכם ראשון? לצדיק שכל היום היה עם תלית ותפילין מהנץ ועד צאת הכוכבים, או לבעל תשובה שחמישים שנה היה פוקר נואף וגוזל? אומרת הגמרא, שלום, שלום על הפסוק, שלום, שלום לרחוק ואחר כך לקרוב. והשאלה נשאלת, איפה הצדק? איפה, זה לא לוגי, זה לא, הבן אדם הזה מסכן, מי קטנות, שמר על העיניים, שמר על עצמו, עד גיל זקנה וסבה, וזה 50 שנה, כייף נקרא לזה, חושבים שהם מקייפים, לא מקייפים, לא דובים ולא יער. אתם לא מבינים כמה הם לא מקייפים, אתם לא מבינים כמה רע להם, כמה אדם שלא שומר. אני לא חשבתי לספר את זה, אבל אני חייב בקיצור נמרץ. כן. אז לספר. אני לא אחד שבודק מזוזות, ולא אחד שרואה במזוזות, אבל אמרו לי שיש איזה מישהו שמכיר אותי, אמר לי, תעשה טובה, משפחה חשובה במבשרת, רוצים שתסתכל במזוזות, תבדוק את המזוזות, בסדר. בעלה קצין גבוה במשטרה, ואיזה וילה ואיזה פאר, וזה נראה שיש להם עולם הזה. מורי ורבותיי, אני בודק את המזוזות ואני מסתכל ואני מדבר עם הגברת ואני אומר לה, תגידי, מה קורה עם השלום בית? למה? איך אומר הרב אוהב ציון? נכנס לי לפה, אני לא יודע לקרוא במזוזות. האישה התחילה לבכות כמו ילדה קטנה, הטישויים נשלפו אחד אחרי השני, לא יכולה לדבר. בעלה הודה שהוא בגד בה במשך שנים עם אחת השוטרות במפקדה שם, איפה שהוא משרת, איפה שהוא נמצא. היא שואלת אותי אמרתי, קודם כל, מה המזוזות אשמים? המזוזות בסדר גמור, אבל מה? כי בן אדם שבא לבדוק מזוזות יש לו בעיה, אז הבנתי שיש בעיה, אבל רבותיי, וברוך השם, ובאמת, אני אומר את זה כמוסר, כמה אתה יכול לדבר איתם, ובקלות, אמרתי לה, את רוצה שיהיה לך קל? אל תפרקי. אומרת לי, לא חשבתי לפרק, יש לי ילדים קטנים, אבל אני רוצה שיהיה לי יותר קל, יהיה לי יותר טוב. תתבלי במקווה טהרה, הפניתי אותה לרבנית שתסביר לה. ובעלך שיקרא, אמרתי, ברגע שתתחזקי, קידוש, תדליקי נרות שבת, תדברי עם בורא עולם, שמע ישראל, את תראי שיהיה לך הרבה יותר קל, היא הבטיחה שהיא תיקח את זה על עצמה. מורי ורבותיי, הם מסכנים. כמה חושבים שהם, וואו, שום דבר הקים מתוכן. הם מחפשים. מור אבי שיחיה חזר עכשיו מארצות הברית. הוא אומר, אחד היהודים, הוא לא יהודי דתי, אבל הוא אמר לאבא, אני מניח תפילין כל יום, אומר שמע ישראל, ואומר ריבונו של עולם, תודה רבה, נתת לי יותר מדי. שהוא יותר מדי, הבן אדם הזה התגייס לבחירות לנשיא ארצות הברית, לעזור לו להיבחר לטראמפ. יש לו כסף כמו חול. יש לו בית, זה טירה, זה ספינות, זה נהר בגינה, נהר עובר לו שם, נהר. יש לו מסוק פרטי, הכל. הוא אומר לאבא, אני חייב את העזרה שלך, יש לו שלושה ילדים. ילד אחד, לא עלינו, הוא שייך לקהילה אחרת, הוא לא יכול להתחתן. ילדים לא יהיו ממנו. ועוד ילד אחד, בר מינן, סובל מדיכאונות. והילד השלישי אומר, אני מרגיש שהוא רוצה לרשת אותי מחיים, בכל צורה, בכל אופן, לרשת אותי. הוא אומר לאבא, אני לא נרדם בלילה. אז מה זה שווה? לא שווה שום דבר. מורי ורבותיי, אדם שבימים הללו קרוב אליך הדבר בפיך, ערעור תשובה, נכון, הוא 50 שנה, כביכול כייף, אנחנו חושבים שהיה לו טוב, אבל הוא פרש, הוא עזב, הוא טעם חטא, ועכשיו הוא לא שב אל חטאו. אומר הקדוש ברוך הוא, אחד כזה מעלתו גדולה, אחד כזה שעזב, טעמת, והוא מתגבר, יותר קל, יותר חשוב בעיניי.
מוריי ורבותיי, ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם. מתי יכפר עליכם? מתי שאתם עליכם לתאר אתכם. אז לפני השם תתארו, זה אנחנו, כל אחד ואחד לב יודע מרת נפשו. מוריי ורבותיי, כל זה טוב ויפה, אדם שבאמת רוצה לשוב בתשובה, אני אגיד את המשנה הזאת, אגם שלא אוהבים לשמוע. אומרת המשנה במסכת יומה, עבירות של בן אדם למקום, יום הכיפורים מכפר. שבת בתשובה, התגברת, החלטת, הכל טוב ויפה, הקדוש ברוך הוא אומר אני מכפר. בינו לבין חברו אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. זאת אומרת שיש מצב שצמנו בערב ראש השנה, קמנו באלול, ראש השנה קראנו תהילים, התפללנו בנץ, אבל בכפרות נעשה עם תרנגולים ושום דבר. למה? אין יום הכיפורים מכפר על עוונות של בן אדם לחברו עד שירצה את חברו. יש ראשונים שאומרים שאם חבר שלך לא התרצה, אז גם העוונות של בינך לבין בורא עולם גם לא מתחפר. למה? מה הסיבה? הרי כל כך חזרנו בתשובה, הכל טוב ויפה, פגעת בו, ציירת את אשתך, פלוני כועס עליך, מכל סיבה שהיא, תשב תדבר איתו, תראה למה. במשך שנה שלמה, תחשוב, אין אדם, ולעניות דעתי, שיכול לומר, אני השלום בית, נכון הרב יתרו? אולי אתה כן, אני לא יודע. אני חושב שאין אדם שיכול לבוא ולומר, אין לי ויכוחים עם האישה, הכל חלק. זה לא נורמלי, זה לא רגיל. זה גם מחשיד, אבל זה לא הנושא שלנו. אין כזה דבר, תמיד יש חילוקי דעות. בסדר, הכל טוב ויפה, אבל השאלה אם פתרת את זה בצורה של כוחי ועוצם ידי, או ישבת לשמוע. פלוני בעבודה, פלוני בבית הכנסת, שנים על גבי שנים. שכנים, אולי צריך לבקש מחילה. רבותיי, אני אומר שוב, זה לא יעזור לנו כל מה שאנחנו חושבים שבראש השנה. אחד אמר לי, באיזה שעה סיימתם? אמרתי לו, התפללנו בנץ, סיימנו לקראת השעה 10. הוא אומר לי, עשה לי הרגשה כאילו התפללתי על ריק. אמרתי לו, מתי סיימתם? הוא אומר, 12:30. לא, גם בנץ. 12:30, התחלתי להרגיש חלישות דעת, אולי לא כיוונתי. אולי, לא יודע, אני יודע שהרב עובדיה עליו השלום היה מתחיל בנץ ב9 מסיים. אבל אמרתי אולי, רבותיי, זה לא יעזור גם אם יצאת ב4 אחר הצהריים, אם אתה מצייר את אשתך, אם אישה מציירת את בעלה, אם אדם רב עם המשפחה שלו לעשות הכל, לעשות שלום, זה הימים, זה הזמן, זה הפיקוח נפש. אומר הרב חיי אדם, ואני חייב להקריא לכם את הלשון שלו. וביותר צריך לתקן בדברים שבין אדם לחברו, כי עליהם יום הכיפורים ואפילו מיטה לא מכפרת, עד שיחזיר את הגזל ואת העושק ויפייס לחברו. שימו לב מה הוא כותב. ואפילו יתענה 100 שנה, 100 שנה הוא מתענה, לא יתכפר לו. למה? כי כשחוטא לאדם הוא חוטא בכפליים, גם לאדם וגם לקדוש ברוך הוא על שעבר על ציוויו. הקדוש ברוך הוא אמר ואהבת לרעך, וכל שלא פייס את חברו כיצד יתוודע לו, עיקר הוידוי הוא עזיבת החטא והחרדה ועדיין השרץ בידו. לא יעזור שנגיד וידוי רבנו ניסים. דרך אגב, גם ברבנו ניסים כתוב שם, ציירנו נשותנו, אם אני לא טועה, כתוב את זה מפורש, ציירנו נשותנו, ציירנו את פלוני. אבל אם אתה לא קיבלת על עצמך, די, אני מפסיק עם זה. אני משתדל יותר לשנות טון בבית, לשנות כיוון. אומר הרב, לכן קודם כל יפעס את חברו עד שימחה לו, ואז נשאר רק בינו למקום, זה לא רק, אבל ואז הרבה יותר קל. הרבה יותר קל לעשות כפרות, הרבה יותר קל לתת כסף צדקה,
אבל הכי קשה זה לדפוק אצל המשפחה שאתה יודע שהם כועסים עליך. לא לחכות לרצות את אשתו או אישה את בעלה רגע לפני שהוא יוצא לבית הכנסת. לא. כבר שבת תשובה, תקנה לה פרחים, אין בעיה עכשיו של שמיטה. תקנה לה פרחים, תקנה לה משהו, תבקש מחילה, סליחה וכפרה. אומרת התורה, ואם מזבח אבנים תעשה לי, לא תבנה את אין גזית, כי חרבך הנפת עליה ותחלליה. מה הכוונה? אם בונים מזבח מאבנים, אל תניף ברזל. אומר רש"י, למדת שאם הנפת ברזל, חיללת. המזבח מטיל שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים. למה מזבח מוריד דמעות? כי מזבח מקריבים עליו, ובני זוג שרבים, והיום הכי קל לפרק את החבילה. הכי קל, במי אתה הורס את הילדים? אדם שמבייש את אשתו בשולחן, ליד הילדים, אין לו מחילה. אישה גם זה קיים, שמציירת את בעלה וליד הילדים. מי יתיר לך לשפוך את דמו? אומר רש"י, לפיכך לא יבוא עליו ברזל, על מה? על המזבח אבנים והדברים, קל וחומר. מה אבנים שלא רואות ולא שומעות ולא מדברות? על ידי שמטילות שלום, אמרה תורה, לא תניף עליהם ברזל. המטיל שלום בין איש לאשתו, בין משפחה למשפחה, בין אדם לחברו. שימו לב, על אחד כמה וכמה שלא תבואהו פורענות. אנחנו בתקופה של פורענות שאף אחד לא יספר סיפורים. כל יום שומעים על מתים, כל יום שומעים על הרוגים, בין באומן, בין בארץ, רבנים, נפטרים, השם מהמגפה. אנחנו לא אוחזים שאנחנו בתוך מגפה, לא יעזור. כמה לא עלינו תאונות, מבטיח לנו רש"י, לא איזה מקובל מתחזה, רש"י אומר לך. על אחד כמה וכמה שלא יבוא לו פורענות. על מי? על אדם שמטיל שלום בין איש לאשתו. אתה האיש, לך תטיל שלום, תעשה שלום, תעשה סולחה, תעזוב. זה הזמן. בין משפחה למשפחה, בין אדם לחברו. אתה יודע שהאח הזה לא מדבר עם האח ההוא, תעשה סולחה, תקרא להם, תשב איתם. אומר בספר תנא דבליה, הוא אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי אהוביי, כלום חיסרתי לכם דבר, מה אני מבקש? תהיו אוהבים זה את זה ומכבדים זה את זה. אומר השלה הקדוש, המחלוקת קשה לפני הקדוש ברוך הוא יותר מעבודה זרה. אומר רבנו יוסף חיים, הרבן איש חי עליו השלום, מבקשים מחילה, תבקש מחילה ממי? ממי שצריך. אל תבוא לחבר הכי טוב שלך, מחילה, מחילה. זה בסדר. אין מה מחילה. זה, אני יודע שזה מחילה. תלך להוא, להוא שלא, להוא שהיה טקל במשך השנה. גם אם אתה צודק, יכול להיות בהחלט שאתה צודק. תרים טלפון, מה אכפת לך? תתקשר. הקדוש ברוך הוא יגיד, הוא מעביר על מידותיו, גם אני אעביר על מידותיו. אומר הרב חידה, ביום הכיפורים יש לנו 26 ויעבור, יש לנו 10 וידועים. הוא אומר, אדם שלא ביקש מחילה, ירית תרתי גהנם. כל היום מסכן התענה, צעק ויעבור, סבל, כאבי ראש, שום דבר, לא יתכפר לו, יש לו עוד גהנם. למה עוד גהנם? פלוני אלמוני, מה עשית איתו? אתה יודע שהוא כועס עליך, הוא טוען שאתה חייב לו כסף, אתה אומר שאתה לא חייב, יכול להיות, יש דין תורה. תשבו, לכו לרב, תעשה סולחה. אל תיכנס ליום הכיפורים עם הקפדות. גם אדם שכל היום לומד תורה לא יעזור לו. אנחנו כולנו מכירים את הסיפור בגמרא עם אותו המורה. הוא לא פגע באשתו, בסך הכל לא הגיע בערב יום הכיפורים. זה לא בסך הכל, כי אם אמרת זמן היית צריך לבוא. היא נצטערה והורידה דמעות, בר מינה נפל ומת. אבל איפה התורה? התורה לא הגנה עליו? רואים מפה שלא. התורה לא מגינה. התורה לא מגינה, פחד פחדים. שלמה המלך אומר, היורה זיקים חיצים ומוות, ואומר, הלא משחק אני. הרבה פעמים בן אדם אומר, לא התכוונתי לפגוע.
אבל לא התכוונת לפגוע, אבל פגעת. לא התכוונת, יכול להיות, אבל פגעת. זה הדבר הכי גרוע. ראיתי דבר עצום. אדם הרבה פעמים, ברוך הבא כבוד הרב. טוב, נקצר. אבל למה אני מדגיש את הנושא של שלום בית? אומר הזוהר הקדוש, איתתה דה שכינתה. שכינתה מקטלג אותה הזוהר הקדוש, זה האישה. מה, ואני אגיד לכם, כי זה הדבר הכי קרוב שאנחנו נמצאים איתם בבית במשך כל השנה. אדם וגם אישה ששומעת אותנו לבעלה, לעשות, להוריד את הקפדות, שום דבר, לבקש מכילה ומכילה מכל הלב. ראיתי דבר, ובזה אני מסיים, אנחנו לוקחים תינוק ואומרים כשם שנכנס לברית, כך יזכה להיכנס לתורה, לחופה, מעשים טובים, מעשים טובים, למה רק אחרי חופה? למה לא מעשים טובים באותו נער? למה בסוף מעשים טובים? אומר, לא, מה, אתה יודע מתי עושים מעשים טובים? אתה יודע מתי אתה נמדד אם אתה בן אדם? אחרי שאתה מתחתן. אדם שאשתו אומרת, זה צדיק, בעלי צדיק, תדעו לכם הוא צדיק. האישה מכירה הכי טוב את הבן אדם, מעשים טובים, עכשיו, לפני כן, שאתה רווק, אף אחד לא יודע מה אמור. אחר כך רק האישה יודעת, היא רצות שבעזרת השם, נשכין שלום בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, נזכה ונכתב כולנו לחיים טובים ולשלום. לרפואת אהרון כהן פור בן טאוס. רפואה שלמה, וכן ירצון אומר אמן. בכבוד כבוד הרב.